فين اللي فاضي؟ جوز الشمس عدى نكون سمت عدى الشمس. תעשה, אם מישהו שומע, עבור. ועכשיו אני כל את זה... עכשיו מזרח, אתה רואה? קצת הולכים מזרח, המים שלי מזרח, לדעת לכרמל. אהלן, מה אתה אומר? קבוע את אחד... אנחנו עכשיו עדיין מעל דלית אל כרמל, מתקדמים לכיוון דרום. עוברים על העץ, איזה יופי. זהו? וואי, איזה גבוה. זה אותי. זה של הדעת? צילומים שלי.